ואז היא תוך שנייה היא עושה, כי הוא יחסית גדול, טיפה יותר גדול ממנו, אבל כבר כבד לה, והוא ממש תוקף אותה. זה ממש כאילו, יש גברים כאלו שתוקפים ישר, כאילו, על הפנים כאלו שבכלל כאילו חסר טקט, אז הוא כזה. אצלנו מועדים. כן, אני רואה. עצמי, הוא מפחד ממנה. אני רואה את זה. נו, כמו שצריך, לא צריך לתקוף אישה. נכון. הוא עדין, לא עדין. הוא גבר עדין. זה יפה. היום,